זה הבית של דליה רשף. זה הבוסם של דליה רשף. זה העיתון האהוב על דליה רשף. זהו סרט על דליה רשף. המפיקים של הסרט חשבו שמי שצריך לקריין אותו הוא אני, מיכאל אלפר. יש לו קול מעולה. רדיופוני. הוא הכי מתאים. לדעתי הוא היה צריך ללכת עם דליה למקהלה. מצוין. תודה רבקה. דליה רשף נחשבת על ידי רבים כאישה פעילה שלעולם לא יושבת בשקט. דליה מציירת, מתאמנת, מבלה עם חבריה ומשפחה ואפילו מטיילת. גובהה של דליה רשף הוא 1.73 מטר. דליה רשף מזוהה במהירות באמצעות הקוקו הארוך והחלק שלה. דליה חופפת את הקוקו הארוך שלה אך ורק במספרה. בתור ילד, אני מיכאל אלפר, הייתי נהנה למשוך בקוקו הארוך והחלק שלה. נגיע לזה בהמשך. דליה ציירה פורטרטים של אנשים רבים. ילדיה, נכדיה, אנשים זרים ברחוב, ואת הסופרת אגי משעול. במשך שנים רבות, דליה רשף נהגה לשיר יחד עם מקהלת ארקוד. ישנם אנשים האוספים בולים וצלחות חרסינה, אך דליה רשף אוספת חברים. דליה וחבריה קוראים לעצמם זרת, ראשי תיבות של זמרה, ריקודים וטיולים. כשאנשים חושבים על דליה רשף, הם ישר חושבים על... פצצה מהממת. שנינות. אלגנטית. זהו. ארוחות יום רביעי בצהריים. קציצות. אני מעריצה אותה. טוב שהיא גדלה, לא כל כך יפה, או מה, אני לא יודעת מה להגיד. דליה רשף נולדה בנחלת יצחק, תל אביב, ישראל. 29 בנובמבר 1945. דליה היא הבת הראשונה לרבקה ואברהם מחנאי. כשדליה הייתה בת 2.5 היא קיבלה מתנה מיוחדת, עצמאות למדינתה. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. לדליה שלושה אחים, ניבה ז"ל, שמואל וחנה. בתור ילדה, דליה הייתה... היינו זורקים עליהם אחד על השני, ואני הייתי פוגע, היא לא הייתה פוגעת. טיול מבית ספר, נגיד. הייתה שם איזו אימא, והיא אמרה שדליה צובעת את כולה. מהממת, יפהפייה, מתוקה. היה זכוכית. אז היא באה ואמרה שדליה צובעת את כולה. גם את הבת שלו צובעה עם עודם. מדהימה. דליה למדה בבית הספר איילון בנחלת יצחק. שם פגשה אותי לראשונה, כשמשכתי בקוקו הארוך והחלק שלה. דליה רשף שירתה בצבא הגנה לישראל כמורה חיילת בקריית שמונה, 186 קילומטר מביתה. בשנת 67 דליה נישאה למאיר רשף, להם נולדו שתי בנות, טל ועדי. בשנת 92 המפלגות רץ ומפ"ם התאחדו לכדי מפלגת מרץ, ומאז דליה רשף מצביעה רק מרץ. משפחת דליה רשף רוצה לאחל לה מזל טוב, אושר, שתהיה בריאה עד 120, שתישאר יפה, שתמשיך לחיות איך שהיא חיה עד היום, נחת מהנכדים, שתמשיך לעשות כושר, שתהיה עסוקה ושמחה. בריאות ואריכות ימים כדי שתוכל לטפל באימא. אלה היו 4 דקות על דליה רשף.